שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד, אם אתם מבולבלים ולא יודעים מה דעתכם לגבי תוכנית המאה, האם מדובר ברגע היסטורי מרגש או בבחייה לדורות על הקמת מדינה פלסטינית, מיד נבלבל אתכם יותר עם שני דוברים חשובים ורעותים שכבר נמצאים איתי כאן באולפן ולא ממש מסכימים. דוד אלחייני, יושב ראש מועצת יש"ע, שלום. ודוקטור ענת רוט, שנפגשה הבוקר עם נתניהו כדי לחזק אותו. אנחנו נשמע על זה בהמשך. וגם אחרי גל המעצרים של המשטרה בביר הדאג' שבנגב, יהיה איתנו סלאם עדיסיאן, הוא תושב ביר הדאג' והוא רב סרן במילואים. נשמע ממנו. גם על המהומות והאלימות ברחובות יפו, דוקטור גדי חיטמן יסביר לנו כאן שמדובר בהתערבות של גורמים אסלאמיים קיצוניים שמבקשים להסלים את המצב שם. נהיה גם עם רמי בז'ה שמוביל קו לוחמני של האומנים כנגד הממשלה. האם זה קשור לעובדה שהוא איש יש עתיד? נשאל אותו על זה. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים מעניינים, אבל פותחים איתכם, דוד וענת. דוקטור ענת רוט, מנכ"לית פורום שילה, נפגשת היום עם ראש הממשלה. קודם ספרי רק מה היה, מי היה? נפגשנו ראשי פורום קהלת ופורום שילה עם ראש הממשלה. באנו לחזק אותו על המהלך ההיסטורי שהוא מוביל. מהלך שישנה את פני המציאות. יחזק את ההתיישבות, יביא אותה לתנופת בנייה ופיתוח בכל התחומים. ישנה את המעמד של ההתיישבות בעולם. ולמרות שיש הערות כאלה ואחרות על המפה או על התוכנית, צריך להפריד בין שני הדברים, בין החלת החוק, בין המהלך של החלת החוק לבין המהלך של התוכנית, ולחזק בכל הכוח את ראש הממשלה שילך למהלך הזה. אוקיי, דוד, תסביר למה היא לא מבינה. זה בהחלט מהלך היסטורי, אבל כל היתר מבלבל את השכל. אוקיי. למה מהלך היסטורי? באמת, מהלך היסטורי אדיר. ראש הממשלה הולך לחתום על הקמתה של מדינה פלסטינית. כל היתר בולשיט אחד גדול. נקבל קצת ריבונות, הרבה פינוי של יישובים, ומדינה טרור פלסטינית בין הים לירדן. אם זה הולכים לחזק את ראש הממשלה, אני חושב שמישהו פה יתבלבל. כל המהות של התוכנית הזאת, שרה, ואמר לנו את זה שר בכיר, שהתכונן לקראת הפגישה שלנו, אתה יודעת, אנחנו עושים סבב בין חברי הכנסת והשרים, ואחד השרים הבכירים אמר לנו, התכוננתי לקראת הפגישה, קראתי כמה פעמים את המתווה, ואני אומר לכם, אתם צודקים, המתווה הזה כולו בנוי רק למטרה אחת, הקמת מדינה פלסטינית. אז אני אומר אז לך, שהאנשים אבל... האלה התבלבלו. זה מה שקרה להם, התבלבלו? התבלבלו לגמרי. הם לא מבינים, שהולכת לקום פה מדינה טרור פלסטינית, בלב מדינת ישראל, בין הירדן לים, ברצועה של 63 קילומטר, שהרוחב שלה קרוב ל-40 קילומטר. זה יספק את ביטחונם של תושבי מדינת ישראל? לא. ענת, מה קרה לכם? איך פתאום? לא מבינה בכלל מאיפה הוא הביא את כל הכלים האלה. רגע, אני אסביר, רגע. איך פתאום? זה כתוב בתוכנית. זה ממש לא כתוב בתוכנית. איך פתאום אנשי ימין נותנים את ברכתם לתוכנית שכתוב בה, אמנם יש 30% ריבונות, אבל 70% מדינה פלסטינית. אז תודיעו שהם נגד מדינה פלסטינית. תודיעי, תגידי. אנחנו אומרים את זה כל הזמן. לא נכון, אני לא שמעתי שאתם נגד מדינה פלסטינית. צריך להפריד בין החלת החוק. אבל זו אותה תוכנית? לא, ממש לא. זה כתוב באותם דיאלות? לא, יש תוכנית. על התוכנית, אתה לא צריך להסכים לתוכנית. התוכנית אומרת, בשביל להכיל את החוק, זה לא נכון. תגידי, שאתם נגד התוכנית. אנחנו אומרים שאנחנו נגד מדינה פלסטינית. אז אתם בצורה ברורה, אז אתם נגד המתווה. גם ראש הממשלה אומר את זה. אז אתם נגד המתווה. לא. רגע, יש פה חדשות. ראש הממשלה אמר שהוא נגד מדינה פלסטינית? ראש הממשלה אמר שהוא מוכן תמורת, קודם כל, בוא נבין, התוכנית הזאת שונה לחלוטין מכל התוכניות שהיו. קודם כל, גם בה יש הרבה חדש. אנחנו פעם ראשונה מקבלים שטח, מקבלים, יכולים לשפר את מעמדנו ברמה המעשית, מקצה לקצה, ונותנים מילים. פעם ראשונה שאנחנו נדרשים לתת רק מילים, ומקבלים מיד על השולחן שטח, ויכולים להכיל עליו את החוק הישראלי ולהפוך אותו לחלק בלתי נפרד ממדינת ישראל, להסיר את איום הפינוי והמסע ומתן מההתיישבות מעתה ועד עולם. ואנחנו בסך הכל, תמורת זה, צריכים להסכים לשבת למסע ומתן עם הפלסטינים. אם הם יעשו שורה ארוכה של תנאים, שחוץ מלהתגייר יש בה הכל. אומר דויד פרידמן בקולו, במכון ירושלים, זו פעם ראשונה, לא בהסכם וואי,
לא בהסכמי אוסלו, שמדינת ישראל הסכימה לסרטט את גבולות המדינה הפלסטינית. ממש, קודם כל, מדינת ישראל חתומה, חתומה ואישרה תוכניות מדיניות שמדברות על הקמת פלסטינית. את רוצה להגיד לי שדויד פרידמן משקר? לא על 60 אחוז. לא, אני שואל אותך שאלה. את אומרת שדויד פרידמן משקר? שגריר? תקשיב, אני שמעתי את ראש הממשלה אומר שבתמורה להחלת החוק, הוא מוכן לשבת למסע ומתן על בסיס כל התנאים האלה, שכל התנאים האלה, הרי הפלסטינאים נדרשים לעשות שם דברים שקשה להאמין. אוקיי, אז תנו לי לעזור לכם. בעצם הוויכוח הוא... לא, אין פה ויכוח. יש עניין של פרשנות. אני אסביר לך שר. תני לי דקה, אני אסביר. בוא ניתן לו רגע. דקה, אני אסביר. דקה, ו... האמריקאים אומרים, זה גם מה שקרה בוושינגטון. האמריקאים אומרים, חברות וחברים, אתם מקבלים את הריבונות, הפלסטינים מקבלים מדינה פלסטינית. מי שמסתכל על המפה, מבין שהרצף הטריטוריאלי שמופיע במפה נועד אך ורק למטרה אחת להקים מדינה פלסטינית. קושנר התחייב, קושנר התחייב למלך עבדאללה שהוא הולך להקים מדינה פלסטינית. הסיבה שראש הממשלה לא קיבל ריבונות 48 שעות אחרי וושינגטון, זה מכישום של ראש הממשלה, כשטראמפ דיבר על מדינה פלסטינית, ראש הממשלה לא דיבר מילה אחת על מדינה פלסטינית. נו, אז אולי עובדים עליכם, ענת, אתם תקבלים מדינה פלסטינית. והם אמרו לו, אדוני, לא בבית ספרנו, אם לא תתחייב למדינה פלסטינית, לא תקבל סנטימטר אחד מהשטח. זה פשוט... מנותק מהמציאות. התוכנית הזאת היא קודם כל פעם ראשונה שהיא לא מגדירה את המדינה הפלסטינית כיעד, אלא כאפשרות. באמת. כאפשרות. בואי, אני מבין על מה אתה נקרא. זה לא היעד של התהליך. כל שר בכיר אומר... הם יכולים לקבל מדינה אם הם יעמדו בשורה של 8 תנאים בלתי אפשריים שהם לא עמדו אפילו באחד מהם עד היום. לא, צריכים לעשות הכל כמעט חוץ מלהתגייר כדי להיכנס למסע ומתן. אתה קורא לזה מדינה פלסטינית כרגע, כרגע, ואתם מדברים על גובלות, רגע, אבל את יודעת מה קרה בהסכמי אוסלו? הם אומרים, אוקיי, אנחנו מוכנים לסנוח את דרך הטרור, וביום של החתימה על ההסכמים הם מכניסים נשק. כאילו, אנחנו יכולים לסמוך על המילה שלהם? לא, אבל אנחנו קודם כל מקבלים עכשיו חצי משטחי C, מחילים עליו את החוק, כולל כל ההתיישבות. לא תודה, אם זה מדינה פלסטינית, לא תודה. משנים את המציאות מקצה לקצה עבור ההתיישבות. שום דבר לא משנים. רגע, אבל יש לי שאלה. אתה הראשון שצריך להגיד, אני רוצה ריבונות, כי זה הולך להיות על בקעת הירדן. אתה ראש המועצה האזורית בקעת הירדן. לא רק זה, גם אם תחיל את החוק, אתה מרחיק בשנות אור את הסיכוי שתקום אי פעם מדינה פלסטינית. אם עד היום הם לא באו למסע ומתן, אז היום הם יבואו, אחרי שתחיל את החוק על חצי משטחי C, הם יבואו למסע ומתן. אם אתה רוצה תעודת ביטוח שלא תקום מדינה פלסטינית, אז תחיל את החוק היום. אוקיי. אני שומע את הדברים של ענת ואני אגיד למה בעצם אני מתנגד. לכאורה, כמו שאמרת שרה, אני כראש המועצה האזורית בקעת הירדן, הייתי צריך להיות שבת בשקט, לבוא וללטף את ראש הממשלה ולהגיד לו כל הכבוד, יש ריבונות בקעת הירדן. אני לא מסכים עם הפרשנות של דוקטור ענת. הפרשנות שלי אחרת. ופה הוויכוח בינינו. העניין הוא שלא היא ולא אני נביאים, גם לא אלוהים, גם לא היא ולא אני. ואנחנו לא יכולים לצפות מה שיקרה. מה שאנחנו כן יכולים לעבוד, לנהל סיכונים. וכשבמפה הזאת, כשאמריקאים אומרים, אנחנו נחושים להקים מדינה פלסטינית, כשאומר פרידמן בקולו, מדינת ישראל לראשונה סרטטה את גבולות המדינה הפלסטינית, אני אומר, אסור לנו לקחת סיכונים. מה זה לראשונה? מה היה במפת הדרכים? מה היה באוסלו? סליחה, יקירתי, מעולם לא סרטטה מפה. אני הייתי יושב ראש ועד יישובי בקעת הירדן בהסכמי אוסלו, אני מכיר את הסכמי אוסלו על בוריים. היו 5 נושאים שהשאירו למעמד הקבע. קודם כל, אם אתה מדבר על מפות, אז עדיין אין מפה. אתם רבים על משהו שלא קיים. יש מפה. יש מפה קונספטואלית. יפה. זה מספיק טוב, הקונספט הוא השאלה. ממש לא. אני מסכים, ענת, שהמפה היא אבן הדרך שמצביעה על כך, אם האמריקאים באמת יש להם כוונה להקים מדינה פלסטינית. אם אותה מפה קונספטואלית תהפוך להיות שאנחנו נהיה ברציפות טריטוריאלית ויהיה ריבונות מחוברת בין כל היישובים ולא נהיה מובלעות והם יהיו מובלעות, אני יכול להסכים שלא תקום לעד. אבל אם אנחנו נהיה מובלעות, ואנחנו נהיה במישובים מבודדים... מה זה מובלעות? היום יש כל ההתיישבות עם מובלעות. היום כל ההתיישבות עם מובלעות. מה יש מסביב? מדינה פלסטינית פוטנציאלית. לפי כל התוכניות שאנחנו חתומים עליהן עד היום, יש מדינה פלסטינית על כל השטח, ואנחנו מובלעות בתוך השטח של המדינה הפלסטינית. לא, יש נוכחות צהלית. יש נוכחות צהלית. עם גישה כזאת, עם גישה כזאת, מה יש להתווכח? אבל זה בדיוק העניין. הרי מה אומרת התוכנית? התוכנית אומרת, אנחנו מחילים
מחילים ריבונות על 50% אז אתה אומר, יש גם מדינה פלסטינית. ומה יהיה בחלק הנותר? הוא לא עובר להיות מדינה פלסטינית. בוודאי שכן. לא, הוא כרגע... בוודאי שכן. יש לך טעות. רגע, תן לה להשאיר. לפחות 4 שנים. הוא כרגע מוקפא לארבע. לעד. תילחם על זה שזה יהיה גם פחות. אי אפשר. אני מסביר לך. הוא מסורטל במדינה הפלסטינית במפה הקונספטואלית. רגע, אז תנו לי רק שנייה לשאול. ענת, האם אפילו, האם... רגע, חברים, תנו לי רק... רגע, 50% הזה מוקפא מבחינת בנייה. כלומר, לא נוכל לבנות בו יישובים. בסדר? היום בנינו בו יישובים. זה הרי שטח שהוא נקי מיישובים. נקי אפילו מתכנון. לא, זה לא נכון. אין אפילו תכנון לא נכון, לבנות יש לנו שם במקומות. אחזים, זה לא נכון. אפשר היה מזמן, זה לא נכון. אם נתניהו היה רוצה. את לא אומרת, לא אומרת נכון. על השטחים האלה... רגע, כל... אבל שנייה אחת. אפילו לצורך... המסע ומתן של נתניהו אל מול האמריקאים. את לא חושבת שהוא צריך איגוף מימין? למה הוא צריך לקבל את התמיכה של אנשי הימין? לא, בסדר. הוא צריך לקבל את התמיכה של אנשי הימין. קודם כל, זה טוב שהוא ישמע כל הזמן שהוא צריך להתנגד למדינה פלסטינית. ודאי שבהחלטת הממשלה צריכה להיות אמירה, אנחנו מתנגדים להקמת מדינה פלסטינית. ועם זה, לא לשפוך את התינוק עם המים. אבל זה לא יעבור אצל האמריקאים. הם לא יסכימו לקחת חצי מהתוכנית. הוא לא יתחייב להסכים למדינה פלסטינית. הוא יתחייב להיכנס למסע ומתן. זאת הנקודה. אם יהיה כתוב בהחלטת ממשלה, לא תקום מדינה פלסטינית, אני מזמין אותך לארוחה. נהדר. אפשר לבוא? זה פשוט קרה פה. אין שום בעיה, שרה. שלא יהיה כתוב שלא תקום מדינה פלסטינית. שמדינת ישראל מתנגדת להקמת מדינה פלסטינית. אני אמרתי את זה לראש הממשלה, בטח לא, אתם פוחדים ממנו. מה זה פוחדים ממנו? אתם פוחדים להגיד לו את האמת. אגב, אתה לא פוחד ממנו, כעסו עליך מאוד. יריב לוין כעס עליך, נתניהו כעס עליך. כי אני אומר להם את האמת בפרצוף. אנחנו אמרו שאתה חוצפן. כי אני אומר להם את האמת בפרצוף, שרה. כי אני אומר ליריב לוין, אתה רשמת, אתה סרטט את המפה. אתה כתבת 159 פעמים מדינה פלסטינית במתווה. אתה מוכן להשאיר את כל ההתיישבות, את כל ההתיישבות עם סמבר החלטה נפספס רגע היסטורי ולשפוך את התינוק עם המים. הדברים שאתה אומר חשובים, צריך להילחם על כל פסיק וכל מטר, אבל עדיין לדאוג לזה שתוכל ריבונות בכל מה שאפשר. נותנים לך, תיקח ותילחם מעמדה קדמית יותר על היתר. לא, אני לא מסכים איתך. עכשיו אני אשאל אותך רגע שאלה. אני חושב שהסיכון יותר גדול מהסיכוי. אני רוצה לשאול אותך עכשיו שאלה, כפעילת שלום עכשיו לשעבר, שחזרה בתשובה. שורשים המפאיניקים שלי אומרים, וכיועצת במפלגת העבודה. בדיוק. עכשיו אני לכאורה... אמרתי משהו על המפאיניקים. לכאורה... אני יותר טובים מהימניים. לכאורה, עכשיו זה קצת ישרת אותך ולא אותו. לכאורה בשמאל היו צריכים לקפוץ על המציאה, כי הם אומרים, הנה, סוף סוף הקמת מדינה פלסטינית, והנה הם מתנגדים ואומרים שזה אפרטהייד. מכיוון שברור להם שזה לא הקמת מדינה פלסטינית, מה שברור לכל מי שקורא את התוכנית. זה ברור לחלוטין שיש פה מפנה 180 מעלות בעמדה האמריקאית, שאין כאן... יש פה מתנה שאסור לנו פשוט לאבד את המתנה. צריך לקחת אותה, לשים אותה בכיס. מפה אפשר להמשיך להיאבק על היתר. אנחנו לא מבטרים על כל היתר בזה שלקחנו רק חצי. אנחנו פשוט משפרים עמדות, ואנחנו ממשיכים להיאבק על היתר. אבל לפחות מה-50% הזה, תסיר את האיום שמרחף עליו ב-53 שנה. אוקיי. שאלה אחרונה לשניכם. אני גר בבקעת הירדן משנת 83. עברנו את הסכמי אוסלו. עברנו את ברק, עברנו את פרס, עברנו את אולמרט. אתה יושב ראש מועצת יש"ע, שצריך כל פעם להילחם על פעימות ועל הקצאות. אבל תראי מה קרה, תראי מה קרה. אז אתה לא רוצה להפוך את זה לחלק ממדינת ישראל. תראי כמה יישובים, תראי כמה יישובים קמו. איך האוכלוסייה הישראלית צמחה בחצי מיליון איש. הצמיחה הדמוגרפית ביהודה ושומרון הרבה יותר גבוהה מאשר בארץ. והביקוש גדל על ההיצע בהרבה, אתה יודע את זה. אתה יודע שהגידול הרבה יותר מצומצם מה שיכולה להיות. צעד, צעד, צעד. מה זה צעד, צעד? אבל אתה רוצה לבנות. צעד נכבוש גם את שטחי סיאל. החלת החוק תאפשר לך לבנות כמו במדינת ישראל. גם היום אפשר. לא, היום אפשר. היום אתה צריך, יש פעימות, אתה צריך... תודעת למה, תודעת למה. שרה צודקת, כי אין לנו מנהיגות. אם הייתה לנו מנהיגות, היינו בונים בהכל. ולא הייתה שום הגבלה של תוכניות ובנייה. בסופו של דבר ראינו שגם המפה הזאת... לא, זה אין שום מציאות, זה מנהיגות. גם המפה הזאת סורטטה לפי מה שנעשה בשטח. למרות שהאמריקאים לא אישרו, למרות שלפעמים הממשלה לא אישרה, בסוף זה מה שעשו בשטח. אף אחד לא דיבר איתנו, ענת. כן, אנשי ההתיישבות, בזכותם אנחנו בכלל מדברים על זה, אין ספק בכלל. אבל כדי למנף את כל הדבר הזה, כדי להסיר... לא דיברו איתנו, ממדרים אותנו. כדי להסיר את האיום הזה, ממדרים אותנו, לא מדברים איתנו. רגע. אז עכשיו שענת... העננה הזאת ממשיכה לרחף מעלינו. אוקיי, אפרופו לא מדברים, אפרופו לא מדברים. אמרנו, יש מפה קונספטואלית, אין עוד מפות. מדובר על משהו שאמור להתחיל בראשון ביולי, זה אוטוטו.
את דיברת עם ראש הממשלה על זה של למה יש בעצם כזאת עמימות, למה אנחנו לא יודעים בדיוק מה הולך לקרות, כלומר, זה כל הפחות מחשיד. הנושא הזה עלה, אבל אני לא יכולה לספר את מה שהיה בתוך השיחה. מרח אותך בקיצור. רגע, אולי לא, דווקא לפי זה שהיא לא... תאמיני לי, אני עברתי את זה על קצרי. אנחנו רגישים מאוד לכל הקולות שאנחנו שומעים, אנחנו מזדהים גם עם חלק גדול מהם, גם אנחנו לא רוצים שתקום מדינה פלסטינית. כל סיפור המובלעות ונתק הריבונות, אתה חושב שעושים מזה פיל, כי אין לזה משמעות מעשית בשטח. הרי בסוף, מה זה נתק ריבונות? נכון שעל אפרת תהיה החלת חוק? או לא משנה, זה לא מקום, זה לא דוגמה. אבל נגיד על בית אל יהיה החלת חוק ועל אופרה יהיה החלת חוק, אז מה, אז יצטרכו לקפץ או לבוא מסביב? הרי בפועל, ברמה המעשית, אנחנו ממשיכים לשלוט בכל שטח סי כמו היום. בפועל אנשים יוכלו להמשיך לנסוע כמו היום. מה אומרת? אז אין כאן שום נתק. הנתק הוא רק מבחינת החוק. החוק יהיה פה ופה, ופה ופה כבר לא יהיה דיון, ופה ופה יוכלו לבנות כמה שרוצים. ואנחנו נמשיך בתנועה ובחיים כמו היום. שרה, אני אומר, אם ראש הממשלה, אם ראש הממשלה אומר היום, מחר, מחרתיים, אני מחיל את הריבונות. רגע, אתה נוגע במיקרופון, אתה עושה רק. אני מחיל את הריבונות, החוק למשפט הישראלי, זה יותר נכון, על שטחים בבקעת הירדן, צפון המלח וההתיישבות, ולא תוקם מדינה פלסטינית, אני רוקד אצל הורה. יאללה. תוך כדי שאתה מזמין אותנו לארוחה. שיגיד לא תקום מדינה פלסטינית. הוא אומר שהוא מתנגד. הוא אמר לכם היום שהוא מתנגד, זה כותרת. זה משהו חדש, הוא אמר. אם הוא אמר לכם היום ש... אמרתי שהוא אמר שהוא בתמורה להחלת החוק, התחייב להיכנס למסע ומתן. מה תהיה בהחלטת הממשלה? מה הוא אמר לראשי הרשויות? טוב שהוא שומע לכן את הקולות האלה. הוא אמר להם... אבל הוא אמר שהוא מתנגד למדינה פלסטינית או לא? הוא לא אמר. אבל זה לא, גם לא אמר שלא. זה לא על ה... ברור שלא, אתה יודע מה הוא אמר לראשי הרשויות? זה לא עמד על הפרק. חברים יקרים מאוד, אנחנו נצטרך... הוא אמר להם, תקשיבו לי, האמריקאים אומרים שזה מדינה. אני לא אומר מדינה. והוא חטף סתירת לחם במחרת מאריה גולן שהסביר לו מה זה מדינה. אוקיי, אז אריה גולן. תודה רבה לשניכם, דוד חייני, ראש מועצת יש"ע וראש המועצה האזורית בקעת הירדן, ודוקטור ענת רוט, מנכ"לית פורום שילה, היה מעניין, תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה, כבר חוזרים. שבנו ועכשיו ענייני חוק ההסדרה, בגץ ביטל במפתיע או שלא במפתיע את חוק ההסדרה, ואיתנו בעניין הזה שניים, גלעד לואיס, תושב בית אל, שלום. ברוך. ועורך הדין יותם אייל, המנהל המקצועי של הפורום המשפטי למען ארץ ישראל, שלום גם לך. גלעד, אתה גר בבית אל כמה שנים כבר? 23 שנה, זה... שטויות. כן. באותו בית? אנחנו נמצאים באותו רחוב, על אותם רחובות, אותם בתים שבהם אנחנו עוסקים, וכשקנינו אותם, אף אחד לא דמיין שבעוד 23 שנה אנחנו נמצא את עצמנו שואלים עם סימן שאלה, רגע, האם אנחנו יכולים להוסיף, לקנות, למכור? ממש, זה לא היה בתכנון. למה בעצם הבית שלכם עלול להיות בסכנה בעקבות הביטול של חוק ההסדרה? זה מעניין, כי בתור תושב פשוט אתה ממלא את הטפסים, לוקח משכנתה, נרשם בחטיבה להתיישבות, ואתה בסך הכל בא להקים את המשפחה, ואנחנו נמצאים ביישוב מתוך אמונה גדולה, אבל מתוך פשטות כמו כולם. ופתאום אתה מגלה שכל העולם כולו שם עין על הבית שלך ועל הרחובות שלך, ואתה מגלה שיש סימן שאלה, האם מדינת ישראל שחתמה על המסמכים שלנו, פתאום שכחה שצריך לקחת אחריות על אותה חתימה. איך יכול להיות מצב כזה שמדינת ישראל מאשרת, חותמת, כל התפסים, אזרח שומר חוק, אני מכירה את גלעד מאיזשהו גיל, אני בטוחה שהוא שומר חוק, הוא לא מתכנן להיות פורע חוק ולהשתלט על אדמות שלו שלו, איך קורה שפתאום זה לא חוקי? אז כל ההתיישבות ביהודה ושומרון היא נמצאת בבעיה בשורה התחתונה. מכיוון שמלכתחילה המדינה בחרה שלא להכיל את החוק הישראלי על יהודה ושומרון, אז נוצר מצב קיליים, מצב בעייתי, שבו המדינה מצד אחד מעודדת אנשים ללכת להתיישב שם, אומרת, אנחנו מספק להם תשתיות, מספקת להם אישורים, הכל, כמו שצריך. מצד שני, אותם תושבים לא מקבלים בפועל בעלות בטאבו על השטח שהם נמצאים בו.
עכשיו, הבעלות בטאבו שלא מתקבלת זה בכל יהודה ושומרון. בכל יהודה ושומרון. זה לא קשור דווקא לבתים האלה. לא. מה התוספת הבעייתית פה? התוספת הבעייתית שכאן מדובר על בתים, שבעצם התושבים שם, זה בתים עם אדמה שנקראת אדמת מדינה, אדמת סקר, כל מיני מושגים של אדמות שלא ידוע מה גורלם. וקיים אפשרות שהם בעצם אולי במקום מסוים אדמות פרטיות, ולכן המדינה לא רוצה להכשיר את הקרקע. בגלל שהמדינה לא רוצה להכשיר את הקרקע, מה שנוצר שיכול להיות תביעות שיגיעו, והמדינה ניסתה לפתור את הבעיה הזאת, כמו מה שקרה באמונה וכמו מה שקרה בגבעת האולפנה, לפתור את הבעיה על ידי חוק. שהחוק הזה הוא בעצם תעתיק של חוק בישראל, שנמצא בתוך ישראל הריבונית, נמצא וקיים, שבעצם אם בן אדם בונה על בסיס, על קרקע שהיא לא שלו, על בסיס תום לב, על בסיס הסכמת המדינה, שזה בעצם מבסס לנו את התום לב, אז הוא בעצם צריך לשלם, מגיע הבעלים של הקרקע, הוא אומר שזה שלו, הוא צריך לשלם לו את שווי הקרקע לפני שהוא בנה עליה. וזה נמשר אצלו, לבעלים של הקרקע אין אפשרות לעשות את זה. זה בעצם חוק ההסדרה. אז זה נמצא בחוק המקרקעין במדינת ישראל. ובסופו של דבר בג"ץ ביטל את החוק. עקבת אחרי זה? זה עניין אותך ככה באופן אישי כלפיך? גם אישי, אבל גם ברמה הציבורית. כלומר, אני חושב שזה לא סיפור של גלעד והרחוב שבו אני גר עם עוד מאות משפחות, אני חושב שזה סיפור לאומי. אני חושב שאם הייתי רק יכול להציע לבגץ עצה קטנה, אני הייתי אומר להם, אולי כדאי מרוב ספרי משפט, תלמדו איזה פרק אחד בתנך. כי בפעם האחרונה שהייתה אישה שאמרה את המשפט, גם לי, אבל גם לך לא יהיה, ולכן תגזרו את הילד, היא יצאה לא מוסרית, לא צודקת, אבל גם לא חכמה, ואני חושב שבית המשפט שלנו יוצא פעם אחר פעם, לא צודק, לא מוסרי, ובאופן מפתיע גם לא חכם. מפני שגם אם אתם חלילה תאלצו לצאת מהבית שלכם, הרי אף אדם לא יממש את זכות הקניין שלו שם. לא הייתה פעם אחת שהערבים קיבלו, לא באמונה, לא במגרון, לא בשום מקום אחר, שום היגיון, במקום להסדיר, הם מנציחים את הבעיה, אולי אפילו מגדילים ויוצרים אותה. אני לא יודע, היה שופט אחד שאמר, עד שיבוא אליהו, אני חושב שכדאי שאנחנו על זה נעבוד, על החלק הזה, אולי זה יפתור את הבעיה יותר מהר. עד כמה אתה מוטרד באופן אישי? בכל זאת, אני מקווה שכבר סיימת לשלם משכנתה, או שעוד חזון למועד. אז האמת היא שבית אל, ברוך השם, הולכת, גדלה, צומחת, הבתים גדלים, 300 יחידות לקראת הסוף, עוד 700 בדרך. אם מישהו חושב שהוא הולך לעצור לנו את הרכבת, הוא מתבלבל, היא ממשיכה. אולי טיפה מעיטים אותה, אבל היא ממשיכה, היא לא הולכת לייצר לשום מקום. אבל מבחינתך אתה מוטרד שיום אחד פשוט תצטרך לעבור למקום אחר? אני מוטרד כי מאז שהייתי בן 15 עברנו כמה וכמה אירועים בחברה הישראלית, ואתה מגלה שזה אפשרי. משהו שעובר גם לילדים שלך? זאת חוויות, בלא ספק, אלה חוויות ילדות. הם עדיין לא בשלב שהם שואלים, הם עדיין לא בשלב שהם מודאגים, יש איזושהי תחושת רוגע, אבל האם אנחנו צריכים לעשות את השני צעדים קדימה? ללא ספק. מה האפשרויות המשפטיות שעומדות עכשיו בפני, כמה יחידות דיור יש כאלה ביהודה ושומרון? 4,300 בערך. מה האפשרויות המשפטיות? בתכלס, כלום. מכיוון שבגץ, כמו שאנחנו רואים, כל ניסיון להסדיר את הדברים כשמגיע לבגת, בגת פשוט אומר, לא מעניין אותי. זאת אומרת, אני אומר, פרקטי, כלום. אם היינו הולכים משפט ישר, אז חוק ההסדרה היה צריך לעבור, וגם אם חוק ההסדרה לא היה עובר, היו עוד דרכים לעשות את זה, כמו תקנת השוק, שבעצם עשו במצפה קרמים. תגיד רק במילה, בלי להלאות ממש במונחים משפטיים את הצופים, מה זה תקנת השוק, איך זה יכול לפתור את הבעיה? תקנת השוק זה בעצם קצת מה שאני הסברתי מקודם, שאם יש מצב שבן אדם בתום לב עושה מהלך וקונה אדמה מסוימת, אז, ומשבח את הקרקע ובונה עליה, אז מגיע עכשיו בין הבעלים, והוא בעצם מפצים אותו, ושם זה נשאר. זה, אפילו מנדלבליט אישר את זה בסיפור של מצפה קרמים בכוכב השחר. זה משפטי פרופר, אבל אנחנו לא מדברים פה משפטי פרופר, כי פסק הדין של בגץ לא היה משפטי, הוא היה פסק דין פוליטי, וזה רק עוד פסק דין אחד בשורה של פסקי דין, שבגץ פשוט אומר לממשלה, לא מעניין אותי מה הדעה שלכם, לכנסת, המחוקק, הוא אומר, לא מעניין אותי מה אתם עושים, אני פשוט, אני אעשה מה שאני רוצה, כי זה הדעה הפוליטית שלי. ההצדקות המשפטיות שמצאו שם, הן לא באמת הצדקות משפטיות, הן הכילו שם דברים
החילו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו על התושבים של רשות הפלסטינית. אין דבר כזה בשום מקום, שום הסמכה לדבר הזה. עשו הרבה מהלכים שהם לא באמת משפטיים בשביל להצדיק את ההפלסטילה. רגע, דווקא זה נשמע לי הגיוני. כלומר, גם אם החוק לא חל שם, אם אתה כן רוצה, אי אפשר לאחוז את החבל בשני קצותיו, אם אתה אומר תקנת השוק וכולי, אז להכיל את חוק כבוד האדם וחירותו, אז מדינה בעצם יכול... עכשיו אני חושבת שבעצם גם הם לא יכולים לאחוז בחבל משני קצותיו. מדינה יכולה לחוקק על אזרחיה ועל שטחה. Mm-hmm. כל עוד מדינת ישראל לא החליטה בסופו של דבר את השטח, עכשיו היא כן חוקקה בצורות מסוימות על השטח, יש חוקים מסוימים שהיו על השטח במשך השנים. דרך אגב, החוק שאני תמיד אוהב לציין, כי הוא חוק מדהים, זה החוק שהעבירה מרץ. שחל ישירות על יהודה ושומרון. החוק הזה אוסר על הקמת מצבות לטרוריסטים ביהודה ושומרון. מיד אחרי רצח של ברוך גולדשטיין באה מרץ ואמרה, אנחנו לא רוצים שיהיה מצבות לזכר ברוך גולדשטיין בקריית ארבע, אז העבירו חוק שחל ישירות על יהודה ושומרון. זאת אומרת, אפילו המתנגדים הכי גדולים מאמינים שיש אפשרות לחוקק ישירות. בא בגץ ואומר... מעניין אם הם אוכפים את זה גם ברמלה, את החוק ה... בא בגץ ואומר, לא מעניין אותי, ואני אעשה מה שבראש שלי, כי אני לא אוהב את... זה לא הדעות הפוליטיות שלי. גלעד, משפט שלך לסיום. אני חושב שמה שעורך הדין יותם אמר, רק צריך לומר את זה פעמיים ושלוש. מסתבר שנמצאים שם החבורה של לובשי גלימות שחורות, אבל חושבים שהם פוליטיקאים, לא נבחרו, שילכו להיבחר, ואז נוכל להתמודד בכנסת. אוקיי, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. תודה רבה לשניכם. אתם מוזמנים לשמוע איתי את הסיפור הבא. משטרת ישראל פועלת היום מאז שעות הבוקר במבצע אכיפה גדול ביישוב ביר הדאג' ובאזור שטחי האש בדרום. אנחנו זוכרים את הבלגן שהיה שם, והאמת שהוא כבר קורה הרבה מאוד זמן. במהלך המבצע הזה הותרו במסגד ביישוב מספר רב של חשודים בשהייה בלתי חוקית, מאות שתילי קנאביס במחצבה שם, הותרו גם פריטים רבים שחשודים כרכוש צהל, עד כה נעצרו 17 חשודים שם בביר הדאג'. הלל ביטון רוזן שלנו פגש שם היום את סלמה אדיסן, והוא תושב ביר הדאג' וגם רב סרן במילואים. בוא נשמע. סלמה אדיסן, תושב ביר הדאג', רב סרן במילואים. ספר לנו קצת על עצמך. אני סלמה אדיסן, כמו שאמרת, תושב ביר הדאג', קצין במילואים, שירתתי 26 שנה בצבא. שירתתי ביחידות הקרביות, מהדרום עד לסיימתי בחברון. היום אתה פעיל חברתי, והחברה פה בביר הדאג' חלקה נגועה באלימות ופשיעה רבה. למה הדבר הזה קורה? קודם כל אנחנו נגד אלימות, בוא נתחיל מזה. ואם רואים את זה כך, זה מצער מאוד. זה לא סוד שהאוכלוסייה כאן ביישוב ביר הדאג' אוכלוסייה מוזנחת. עד לאינסוף. אני יכול להזמין אותך ותכנס לתוך היישוב, יישוב מוכר, היישוב הזה הוא בין 25 שנים, אפילו יותר, הוא מוכר משנת 2003, אין בו שום מקור של תעסוקה, אזור שומם, מנותק, ומפנים לנו רק את האשמות ואת הפשיעה. יש גם כאן ביישוב הזה, יש אנשי חינוך, יש אנשי צבא, יש גמלאים מהצבא, יש שוטרים, יש פעילים חברתיים מאוד מאוד מכובדים. מה אותם אנשים, אנשי חינוך, פעילים חברתיים, למעשה חושבים על אותה פשיעה? רק בשבוע שעבר ראינו שזה הגיע לעימות קיצוני עם כוחות צהל, שהסתיים בירי. קודם כל, האירוע הזה עם הצבא, זה אירוע שאנחנו פוסלים אותו, ולא מקובל בכלל. אנחנו יודעים, ואני באופן אישי כקצין משוחרר, נגד את הדברים האלה, ולשמחתי גם התושבים כאן מגנים את זה בתוקף. מה שקרה כאן, משהו שאנחנו נטפל בו, ואנחנו יודעים, וכולם יודעים, שהצבא זה של כולם, והצבא זה קו אדום. והצבא ומפקדיו הם אנשים שאנחנו בשיתוף פעולה איתם מלא, ונפגשים, והאנשים שלנו רואים כאן בשטחי אש, יש לנו שיתוף פעולה, מאוד מאוד חשוב, ואין לנו כוונה שזה יתקלקל, אלא ההפך, אנחנו נדאג שזה יהיה כמו שהיה כל הזמן. אז באמת אתה אומר פה דברים שלפחות אותי משמח לשמוע. יש איזשהו שיח בימים האלה בין מנהיגי הכפר לבין הצבא לבין המשטרה? כן, יש שיח, ואנחנו מחכים שכרגע מפקד מלי אוטוטו מתחלף, ואנחנו רוצים ליזום פגישה
יחד עם מכובדים ביישוב, לפגש עם המפקד הנכנס, ואנחנו, אין לי ספק שאנחנו נעשה פגישה מאוד חיובית. בעבר היו כאן מפקד מלי, והיו כאן קצינים מצילים, היו כאן ביישוב, ויש בינינו שיתוף פעולה מאוד מאוד מכובד ומלא. יפה מאוד. אוקיי, אנחנו חוזרים בהחלט האינטרס של הבדואים בעצמם, זה שתימנע שם פשיעה, גם כשהם יעצרו את זה וגם כשכוחות הביטחון ייכנסו לשם. אנחנו להפסקה קצרה, כבר נמצא כאן עורך הדין מוריס הירש, ואנחנו נדבר מיד על משפט לא פשוט שהשתתפת בו היום, כאשר בעצם היה שלב הטיעונים לעונש ולגבי הרוצח של ארי פולד, השם ייקום דמו. אז אנחנו כבר איתך, מיד חוזרים. היום הסתיים שלב הטיעונים לעונש של הרוצח הנתעב של ארי פולד, השם ייקום דמו. המייצג של ה... בעצם, איך אתה הגעת למשפט? אני מייצג את המשפחה. אבל למשפחה יש בתוך ההליך המשפטי בכלל מקום? יש, בוודאי. גם לנפגע... רגע, אבל רק לא הצגתי אותך. סגן אלוף במילואים עורך הדין מוריס הירש, ראש המחלקה המשפטית של מכון מבט לתקשורת פלסטינית, ומייצג את המשפחה. אז כן, התשובה היא כן. לנפגע העבירה באופן כללי יש זכויות במסגרת ההליך המשפטי, והזכויות האלה כוללות גם הופעה בפני בית המשפט בנקודות מסוימות של המשפט. למשל, בשלב הטיעונים לעונש, יש למשפחה זכות להופיע בפני בית המשפט, לספר על הנרצח, לספר על הקורבן, ולשתף את בית המשפט גם בתחושות שלהם, גם בהשלכות של הרצח. זה לא עניין פשוט שמישהו נרצח ובזה זה נגמר. כפי שאמרה היום מרים פולד, יש שני נפגעים של כל אירוע רצח. יש את הקורבן עצמו, ויש את כל מי שהוא השאיר אחריו. עכשיו, בסיטואציה כזאת מאוד מאוד קשה, אני בטוחה של המשפחה שהייתה היום, הייתה אשתו, כמו שאמרת, הייתה בת שלו, נכון? כן. וגם ההורים שלו הגיעו היום. גם אחיו הגיע. צריך לגייס המון תעצומות נפש כדי לשבת שם ולראות את הרוצח השפל מול העיניים. זה שווה את זה? בית המשפט בכלל מקשיב? אז... באמת לכל אורך הדרך, אני חייב לומר לזכותם של משפחת פולד, הם הגיעו לכל דיון ודיון, הם ישבו וראו את הרוצח הזה. התחלנו עוד לפני שנה ותשעה חודשים עם ילד בן 16 שעכשיו רצח את ארי, ראינו אותו גדל, מתפתח, משקפיים חדשים, חדשות, נעליים חדשות, כל מה שהוא מקבל במסגרת הקליעה. ואז אתה רואה את השלב שעכשיו צריך להתייחס לאירוע הזה של הטיעונים לעונש, ואתה רואה את הבן אדם שישב שם צחוח, מצחק, מחייך לכל אורך הדרך, ובית המשפט, שהוא שומע את הדברים האלה מהמשפחה, בית המשפט לא בהכרח רואה את הדברים האלה תוך כדי ניהול המשפט, אבל אחיו של ארי ואשתו של ארי מרים, הסתכלו על הנאשם הזה, על הרוצח הנתעב הזה לכל אורך הדרך, והיום שיתפו את בית המשפט במה שהוא לא ראה. הוא צוחק עלינו. הוא שמח בחלקו. דברים מאוד מאוד קשים שאותו קטין, אנחנו לא יכולים להגיד את שמו בגלל שהוא קטין, אבל אותו קטין אומר בקשר לרצח, הוא רואה את המשפחה המיוסרת והכואבת הזאת. זה לא גורם לו לשום חרטה, הוא פשוט ליבו אטום או שאין לו לב. שום דבר, שום חרטה, הוא תוצר... אולי תוצר המופת של החינוך שהוא קיבל בבית, בסביבה, מהרשות הפלסטינית, מהאזור המגורים שלו. הוא יוצא כדי לשחוט יהודים. הוא אומר, אני לוקח את הסכין שהמשפחה משתמשת בו כדי לשחוט בהמות, ואני יוצא לשחוט חזיר. וואו, זה משפט קשה. זה לא אומר כל ילד בן 16. זה אומר ילד שעבר שטיפת מוח סדרתית, מאורגנת, מסודרת. זה מה שעושה הרשות הפלסטינית. מי מייצג אותו? הוא מיוצג על ידי סניגור של הרשות הפלסטינית. לפחות לא הסניגוריה הציבורית, כי גם מקרים כאלה מזעזעים, ראינו, שאנחנו הצגנו גם אותם. בדיוק. הפעם זה סניגוריה מטעם הרשות הפלסטינית, שהם מייצגים כל אחד. מה הם מנסים לטעון שהוא לא שפוי? האמת שהם לא ניסו לטעון שום דבר.
אני מכיר את הסניגור הזה הרבה מאוד שנים, מאז שגם הייתי ראש התביעה וגם תובע לפני כן. הוא לא ניסה, לזכותו יאמר, הוא לא ניסה לטעון את הטענות הלאומניות שחלק מהסניגורים מנסים לטעון. הוא ייצג את הלקוח שלו כמיטב יכולתו בנסיבות העניין. מדובר בכל זאת באדם שרצח את ארי, נעצר במקום עם הסכין ביד, מגועל בדם של ארי, כל האירוע צולם, ואין פה טענה של חוסר שפיות. אז לסניגור במצבים כאלה לא נותר באמת הרבה מה לטעון. אתה מכיר היטב את המערכת המשפטית. היית הפרקליט הראשי של, איך זה נקרא? של יהודה ושומרון. של יהודה ושומרון. אתה מצפה מבית המשפט להפתיע אותך עם איזשהו גזר דין חמור, או שאנחנו שוב עלולים להתאכזב ולראות שדמנו הפקר? אז יש פה שני רכיבים של גזר דין. יש את החלק, אולי נקרא לזה המסורתי, הרגיל של בית המשפט, בגין חיים שנגדעו, ככל הנראה ישיתו על הנאשם מאסר עולם. בגין הניסיונות הנוספות שהוא ניסה, אנשים אחרים שהוא ניסה לרצוח, הוא יקבל עונש מאסר נוסף. הבקשה שלנו, או הבקשה שאנחנו מנסים לקדם בבית המשפט, הוא שבית המשפט יטיל גם פיצויים לטובת המשפחה, שישקף את המשכורת או המשכורות שעתיד הרוצח הנאלח הזה להרוויח מהרשות הפלסטינית. הרי הרשות הפלסטינית משלמת משכורת חודשית לכל מחבל, לרוצח הזה, תמורת זה שהוא רצח את ארי. במהלך חייו הוא ירוויח סדר גודל של כ-5 מיליון שקלים. כן. הבקשה שלנו מבית המשפט הוא להעביר מסר, תפסקו פיצויים לטובת המשפחה, בסכום שגדול יותר מהסכום שהוא ירוויח, כדי שהוא יבין, וכל רוצח פוטנציאלי אחר יבין, שהרצח לא משתלם. לא ניתן להתעשר מרצח יהודים. כן, אז אנחנו נקווה שתצליחו לעשות את עבודתכם כמה שיותר, ובאמת שולחים מכאן חיבוק למשפחת פולד. אתם עוברים ימים לא קלים, כבר כמעט שנתיים ימים קשים, אבל בטח גם לא פשוט להיות ולראות את הרוצח מול העיניים. טוב, אנחנו נעבור מעניין לעניין, מה שנקרא, וזה המהומות והאלימות ברחובות יפו. איתנו דוקטור גדי חיטמן, מרצה בכיר במחלקה למזרח תיכון באוניברסיטת אריאל. שלום. שלום וערב טוב. טוב, אנחנו מדברים על מהומות ביפו, כאשר מתפרים הציתו פחים ועידו אבנים, היו שם 4 צורים בעניין הזה, ואתה אומר, זה לא סתם בריונות רחוב. אני אומר שאם לא היו הפרות סדר ביפו, שאני עוד לא יודע אם לקרוא להם מהומות, אבל הפרות סדר בוודאי כן, לא היינו נדרשים לעניין הזה בכלל בתקשורת. הסיפור של בתי קברות מוסלמים בארץ בכלל וביפו בפרט הוא עניין פוליטי לכל דבר, לפחות משנות ה-70 של המאה הקודמת. יש לנו פסיקת, אנחנו היום לאורך כל התוכנית, ככל שהקשבתי, אנחנו בהמון סוגיות משפטיות על קרקעות ביהודה ושומרון ובמקומות אחרים. אז יש פסיקה של בית משפט עליון בישראל מ-1976 שמתירה לעשות שימוש לצרכי ציבור בקרקע ששימשה בית קברות ולא קבעו עליה מעל שנות דור. הדבר הזה מעגן בפסיקה משפטית ב-76, והתנועה האסלאמית בישראל ניסתה לעשות מחטף בעניין הזה ביפו ב-1988 בבית הקברות בטאסו, ששם יש את העניין של נתיבי העיון שנסעלו באותן שנים, ואני לא אעלה פה את כל המאזינים והצופים במה שהיה באותן שנים, אבל זה נגמר באיזושהי פשרה. וגם היום יש מחלוקת לבית הקברות בטאסו לגבי לפחות 41 דונם מהשטח שנמכרו לאיש פרטי, והוא לא יכול לממש את היעד של שמו רכש את הקרקע, כי ממשיכים לקבור שם. זאת אומרת, מרגע שאתה מתחיל לקבור מחדש, יש עוד פעם 25 שנה. לעניין שאת שואלת, בהקשר הספציפי הזה של האירועים והאירועים האחרונים, הסיפור הוא מאוד פשוט, מדובר בבית קברות שבו הפסיקו לקבור ב-1916, זו בכלל פסיקה של מוסלמים, של האימפריה העות'מאנית, וההחלטה אז להפסיק לקבור הייתה מסיבות תברואתיות, והרחיבו שם פשוט את האזור בדרך לנמל ביפו,
ואם לא קברו שם 104 שנה, אין שום מניעה לקחת את השטח ולהשמיש אותו לצרכי ציבור, במקרה הזה להקים איזשהו מעון למיעוטי יכולת או להומסים. לדרי רחוב, כן. נכון, אז, ושוב אני אומר, אלמלא העניין של הפרות הסדר, לא היינו נדרשים לזה באייטם תקשורתי. כאן יש עניין שהוא גם עניין פוליטי, גם עניין דתי, וגם עניין ציבורי, שבו יש כל מיני אנשים, גם בקהילה ביפו, וגם ברחבי הארץ, שמנסים לעשות בזה הון פוליטי, או לפחות ניסו בעבר. לכן, אם אנחנו מסתכלים בראייה קדימה, כשאת שואלת מה צריך לעשות, אז ההמלצה שלי, אם יש מישהו שמקשיב לזה, כי בתור אחד שמכיר את הנושא כבר הרבה מאוד שנים, לא צריך בכוח. אפשר להידבר, וצריך להידבר ולהגיע לפשרות. אבל אם אתה אומר שיש כאן גורמים אסלאמיים שמנסים לתדלק את המאומות האלה, אז אולי זאת לא השיטה. אני אומר כך, שלאורך השנים בהיסטוריה, בוודאי שהתנועה האסלאמית הייתה מעורבת בניסיונות דומים בעבר, בוודאי שכוחה הפוליטי של התנועה האסלאמית בישראל ירד באופן משמעותי בשנים האחרונות, כן. בטח הפלג הצפוני, פלג ראאד סלאח, כי הוא הוצא מחוץ לחוק ב-2015, אבל בתוך יפו יש משפחות מכובדות וגורמים אסלאמיים, כולל המועצה המוסלמית העליונה בוועד ביפו, שמנסים לייצר בעניין הזה לא רק עניין דתי, אלא גם עניין פוליטי. אני חושב שבהידברות נכונה של גורמי משטרה וגורמי אכיפה של משרד הפנים ורשויות אחרות, ניתן okay. לייצר פתרון כדי להרגיע את גובה הלהבות. אני גם מזכיר לך בהקשר הזה, כי זה מתקשר לכל מה שהיה פה ב-45 דקות של התוכנית, שעל הסיפור, על הפלטפורמה הזאת של האירועים ביפו, יושב גם הסיפור של, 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 של מותו של יד חלק בירושלים בשבוע שעבר. Mm-hmm. אז איכשהו הדברים קשרים זה בזה. אבל אם אנחנו רוצים לייצר פתרון בתורת הידברות, אפשר לעשות את זה וצריך okay. לעשות את זה. אוקיי, דוקטור גדי חיטמן, מרצה בכיר במחלקה למזרח תיכון באוניברסיטת אריאל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם וערב טוב. ושוב תודה לך, סגן אלוף במילואים עורך הדין מוריס הירש, ראש המחלקה המשפטית של מכון מבט לתקשורת. תודה רבה וערב טוב. תודה. אנחנו להפסקה ממש קצרה, כבר חוזרים. מחאת האומנים והמפיקים עכשיו שדורשים הנשמה או מלחמה, איתנו רמי בז'ה, חבר הנהלת איגוד המפיקים והמרגנים, שלום. ערב טוב, שרה. אתמול עברתם כבר למלחמה. נכון, אתמול עברנו למלחמה, כי אנחנו לא מקבלים הנשמה. אנחנו לא באנו להיים, אנחנו לא אנרכיסטים, אנחנו בסוף בסוף אנשי תרבות. וכאנשי תרבות, אנחנו מנסים באופן תרבותי לזעוק למשרד האוצר, שם אנחנו יושבים באוהל שבט, ולהגיד לו שיש כאן תעשייה שלמה, אגב, זה לא מחאת רק האומנים והמפיקים. זה מחאה של תעשייה של 200 אלף איש שמתפרנסים במעטפת הזו שקוראים לה תעשיית אירועי התרבות וההפקות בישראל. אני רק רוצה להסביר שהתעשייה שלנו היא זו שעורכת 80% מהאירועים, מכלל האירועים בישראל, אנחנו מפיקים כפרטיים ומשלמים גם על זה עם מיסים, בניגוד למוסדות התרבותיים שמתמחים. אני מאוד מזדהה עם הצורך, גם כמי שמופיע על במות, עם הרצון להתפרנס. אני חושבת שכל מי שרואה אדם שקשה לו עם הפרנסה מזדהה. מה שיותר קשה לי זה להגיד, אנחנו אנשי תרבות ואומרים, או שתיתנו לנו מה שאנחנו דורשים, או שתהיה כאן מלחמה. וזה משפט שפשוט קשה לי מאוד מאוד לקבל. א', אוקיי, הוא גם קשה לי. אז למה בחרתם בזה? למה זה מה שמוביל אתכם? מכיוון שאנחנו הרגשנו שפשוט מפקירים אותנו. ולהפקיר פצועים בשטח בא מהמילה מלחמה. וזה הפקרה של תעשייה שלמה. כולם חזרו לעבוד בווליום כזה או אחר במשק. המשק חוזר לאיתו. קצת במסחר, הרשתות שיווק, קצת בתעשייה, אפילו בתיירות. התחילו לפתוח. יש תעשייה אחת. שנשארת ללא נשימה וללא חמצן, זה תעשיית התרבות של האירועים הפרטיים. אוקיי, אבל אף אחד לא רוצה לדפוק את האומנים. מה שרוצים זה להציל חיים. זה לא אומנים. את כל עולם התרבות, בסדר? עולם התרבות הוא עולם חשוב. אף אחד לא רוצה, בסדר, להרוס ענף שלם. נכון. כמו שלא רוצים, אתה יודע מה, אני אקח מהצד השני את עולם הישיבות, גם לא רוצים להרוס. אז מה עושים? עושים קפסולות, עושים דברים קטנים, עושים דברים שמצד אחד יאפשר איזשהו אוויר, ומצד שני לא יעשה לנו פה הדבקות המוניות. מה אתה מצפה שיקרה? אנחנו לא שם. אין לנו שום עניין עם המתווה לחזור לעבודה. אין לנו עניין עם משרד הבריאות. אנחנו בכלל לא זורקים את המתווה. אנחנו לא מתערבים לשר הבריאות ולמשרד הבריאות במתווים.
יגידו מה שיגידו. כעת חיה אומרים לסגור, אסור להתקהל. אוקיי? לא נתקהל, לא רוצים לחזור לעבוד. אוקיי. לא רוצים, אבל אם סגרתם אותנו, המחויבות של מדינת ישראל האלמנטרית, המחויבות האלמנטרית כרגע להחזיק אותנו בחיים. לגשר, יש לנו שר אוצר בולדוזר חדש. אנחנו כל כך כמהים לזה שהוא יבוא ויגיד, אני יודע, בניתי מחלפים, בניתי כבישים, בניתי רכבות. תבנה לנו איזה גשר כלכלי קטן שנעבור את המשבר הזה, נחזיק מעמד, אחרת נפשוט רגל. ונחזור לעשות אירועים ולשלם לך מיסים. הרי המדינה שותפה שלנו, שרה. בניגוד לתיאטרון, הבימה, הקאמרי, האופרה הישראלית, המוזיאונים, שהם נתמכים ומסובסדים כל השנה, ומגיע להם, כבודם במקומם, אנחנו משלמים מיסים על כל פעולה חשבונאית שאנחנו עושים. אז מדוע לא יוצא אלינו שר האוצר, שהוא אגב בינתיים כמעט היחיד שלא בא לאוהל המחאה. אני קורא לו באמת לבוא. אנחנו מחזיקים ממנו, יש לנו ציפיות נורא גדולות ממנו. ובמפח נפש אתמול ביטלו לנו פגישה עם ראש המטה שלו ועם מנכ״ל משרד ראש הממשלה. והנה מה שקרה ברחובות, כי גם אנשי תרבות לפעמים מאבדים את זה. מה שקרה זה שנקבעה לנו פגישה, שולחן עגול, בשביל ובוטלה, להניח... ואז מה קרה? בשביל להניח איזשהו מתווה כלכלי שנחזור, בשביל כן. להסביר פעם אחת ולתמיד, לא בהרעשה, כן. בהקשבה, מה אנחנו באמת מציעים שיקרה. הנציגים שלנו עלו למשרד ראש הממשלה, סובבו אותם מסביב, והחזירו אותם חזרה, ואני עומד על הבמה, ומאות אנשים מול הבמה, ואני אומר במיקרופון, חברים, הנה הנציגים שלנו ירדו מהמשרד, אני מקווה עם בשורות, והם ניגשים אל הבמה ואמרו, ועושים לי ככה, לא התקיימה פגישה. בפח הנפש הזה, האנשים באמת, בספונטניות, התחילו לרוץ למחסומים, לפרוץ את המחסומים של משרד ראש הממשלה. ניסית תרבותי? לעצור אותם? לא, לא תרבותי. יכולת לשלוט בהם, גם זה לא לצערי. מה אתה חושב שעלו לקרות? גם אנשים תרבותיים רעבים הופכים להיות לא תרבותיים. מה אתה חושב שעלו לקרות? עלול, אני לא יודע, אנחנו כל כך לא אנרכיסטים, אנחנו לא מחפשים להעביר צמיגים, ולא מחפשים אבל לעשות... אבל יש גורמים, ואנחנו חשפנו פה לפני כמה ימים, כן. שבקבוצות טלגרם, שקוראות לאנשים, בואו נצטרף למחאת האומנים, כן. ונבעיר שם, ונעשה מה שעשו בארצות הברית, ואנחנו נעסיק את המשטרה. מה אתה רוצה להגיד לאותם אנשים? אנחנו כל כך לא שם. זה לא אנחנו. אני לא יודע, טלגרם, היום כל אחד מאחורי המקלדת הוא גיבור גדול, אני לא יודע את מי הוא מייצג רק את עצמו. אנחנו, ועד הפעולה של תעשיית התרבות של האירועים הפרטיים, לא שם. אנחנו אנשים ענייניים, מנומסים, אינטליגנטים, קוראים לשיח. אנחנו נמצאים כבר בשיח. תראי, שר התרבות היה אצלנו אתמול, חילי טרופר. מתוק ומקסים ונהדר עם כוונות מדהימות. שר הכלכלה היה אצלנו, אני מדבר על חברי קואליציה, כי כל האופוזיציה עוברת דרכנו. זה never mind. רגע, אני מדבר איתך על חברי קואליציה. טוב שאמרת את האופוזיציה. רגע, אין לנו ממש זמן, ואני רוצה עוד שנייה לשאול אותך. העובדה שאתה חבר יש עתיד, התמודדת מטעם יש עתיד, יש לזה קשר למחאה הזאת? או שאולי היו אומנים ימנים שאמרו, אתה לא מייצג אותי? שאלה נהדרת. אני לא חבר יש עתיד. הצבעתי יש עתיד, מותר לי? לא היית נציג של יש עתיד בראשון? בראשון, כן, לא יש עתיד, חשבתי שאת אומרת לכנסת. זה שייך של להיסטוריה. יש עתיד. זה לא קשור בכלל למאבק, אין פה פוליטיקה. חבריי לוועד הפעולה, זה ברדוגו, זה שיטרית, זה, הם ימניים גדולים, הרבה מאוד מהם ליכודניקים. בתוך המתפרנסים שלנו יש כל כך הרבה אנשי ליכוד, מכל הצבעים, מכל... אין פה עניין של פוליטיקה, שרה, לזרוק לי את זה שאני רצתי לפני 9 שנים. לפני 9 שנים בראשון לציון, בסיעת יש עתיד. זו בדיחה רעה שאני מציע בכלל לא לזרוק אותה בשולחן, כי היא ממש לא לעניין. לא, אני אשאל מה שאני רוצה, אני אשאל, אתה תענה מה שאתה רוצה, אין בעיה. אני רק אומר לך, בסדר, זה צפוי אולי בערוץ כזה, אבל אני באמת לא שם. אנחנו באמת מייצגים מגוון של כל הקשת הפוליטית והעדות והבין וכולי. זה מחאה עניינית. ואני אומר רק לשר האוצר, ברשותך, אני יודע שהוא צופה בערוץ שלכם, ערוץ 20 המכובד. גם אני צופה בו, אגב, הרבה דברי טעם. אני קורא לשר האוצר, שר האוצר, אתה ידעת להיות בולדוזר במשרד התחבורה, אנא ממך, בוא תפתור בעיה של תעשייה שלמה. זו לא הוצאה, ממה אתה פוחד? יש לך את המיליארדים, אישרו את זה בוועדת הכספים ובממשלה. זו השקעה, זו לא הוצאה, זה השקעה בנו, השותפים שלך, אנחנו נחזיר לך את זה במיסים. קח את זה כהשקעה, זה יניב לך תשואה בצורת מיסים בקרוב מאוד.
תודה רבה. רמי בז'ה, חבר הנהלת איגוד המפיקים והמרגנים. תודה רבה שהיית תודה. איתנו. תודה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נשוב ונהיה כאן ביום ראשון, בשעה 6:00. עד אז, שיהיה לכם סוף שבוע מצוין. שבת שלום, ערב טוב, להתראות.